טוב צופות וצופים, ערב טוב דניאל רוט אבנרי. ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, מצוין. אנחנו מיד, אנחנו מחכים עוד מעט להצהרה של נפתלי בנט, אבל קודם כל, מה יש לנו בתוכנית היום? הערב בסיפור המרכזי, רצח הגננת היהודיה בצרפת, התחמקותו של רוצח שרה חלימי מעמדה לדין, ממשיכה להקות גלים במדינה. הנשיא מקרון אומר כי יפעל שצרפת זועמים על הרשויות ועל התרת דמה של הקהילה. נכי צה"ל ממשיכים את המאבק על זכויותיהם בצל האירוע הטרגי של איציק סעידיאן והמחיר הכבד ששילם. הפלונטר הפוליטי. ראש הממשלה נתניהו מתקשה למצוא פתרון שיוביל להקמת ממשלת ימין. גדעון סער מחפש דרך להקמת ממשלה, ובינתיים הלחץ על ימינה מתגבר. מיד הצהרת יושב ראש ימינה נפתלי בנט, ואחר כך הצהרת ראש הממשלה בנימין נתניהו. וגם התפקיד החדש-ישן של השופטת פוזננסקי כץ, שהושעתה בעקבות חלקה בפרשת המסרונים. תראו מופתעים, הסיפור המרכזי מתחילים. שוב ערב טוב צופות וצופים, וערב טוב לדניאל רוט אבנרי, המגישה העורכת היום. איי, מה שלומך? בסדר גמור. שוב, פעמיים אני שומע, אמרת מצוין, עכשיו בסדר גמור. לא, זה סטורט אוף ספיק, אני יודע, אנחנו נמצאים, תכף אנחנו נדבר גם על אירוע באמת בלתי נתפס. בלתי נתפס מבחינת מה שקרה בצרפת, עוד מעט, אבל עוד קודם לכן, אנחנו עם עוד אירוע בלתי נתפס, טרגדיה איומה, אפרת פינקל נמצאת בבית החולים, שלום אפרת. את ליד המחלקה בו מאושפז, בתל השומר, בא מאושפז איציק סעידיאן. ערב טוב, אראל. אכן, אנחנו כאן בבית החולים שיבא, מחוץ למחלקת קביעות, היכן שמאושפז איציק סעידיאן, לוחם גולני לשעבר, שכזכור הצית את עצמו מול אגף השיקום של משרד הביטחון. התחושות פה בבית החולים קשות מאוד. פגשתי מקודם את המשפחה. פגשתי גם את אימא שלו, כולם ממש פונים לציבור ומתחננים שהתפללו עליו. בבית החולים שיבא נמסר ממש לא מזמן שביחידה הלאומית לכוויות במרכז הרפואי ממשיכים להילחם על חייו של איציק סעידיאן, שהושפז בשבוע שעבר במצב קריטי, מצבו אנוש ונשקפת סכנה מיידית לחייו. שמו לתפילה, אראל, זה יצחק בן לידה, לרפואה שלמה. המשפחה פונה לציבור ומבקשת שיקראו את השמיים בתפילות. תודה, אפרת. אנחנו נחזור בהמשך, אנחנו נתייחס לנושא הזה, ובכלל לדרך שבה אגף השיקום צריך להתייחס ללוחמי צהל, ללומי הקרב, ולנכי צהל בכלל, אבל עוד קודם לכן, אנחנו עם הסיפור הבלתי יומן על רצח שרה חלימי, השם יקום דמה, ונמצאים איתנו כאן ויליאם עטל, אחיה של שרה חלימי, השם יקום דמה. שלום לך, אדוני. שלום לך. שלום. ועורכת הדין, דוקטור דבורה אביטבול, שהיא מומחית בדין פלילי בינלאומי, איתה נשוחח על הדין הצרפתי ומה עומד לקרות. אבל עוד קודם לכן, מוטי קסטל, הכתב המשפטי שלנו, יעשה לנו תקציר של האירועים. מה היה שם, כדי שנבין מה קרה אז ומה החליט בית המשפט הצרפתי. ברביעי לאפריל 2017, פורץ מחבל מוסלמי בשם קובילית ראורה, לביתה של דוקטור שרה חלימי, יהודיה דתייה בת 64, הוא היה שכן שלה. לפנות בוקר הוא פורץ לבית, מעיר אותה משנתה, מכה אותה באכזריות, מכות קשות, ולאחר מכן זורק אותה, משליך אותה מחלון הקומה השלישית לרחוב, תוך שהוא צועק קריאות נאצה, אנטישמיות, אללה הוא אכבר, ועדים מספרים גם שלאורך הזמן הוא היה מכנה אותה יהודיה מסריחה, זאת אומרת, יש פה תקיפה אנטישמית גרדה. כן. לאורך הזמן עוד לפני זה, לפני שהעירה האירוע. נכון, הוא היה שכן שלה. הלך חייהם המשותפים בשכנות. כן, זאת אומרת, מדובר פה בתקיפה, וגם אחר כך היה חוות דעת, שהוא אמר שהמזוזה שלה, של הבית, הציסה אותו וכדומה. בית משפט בצרפת קובע שהוא לא קשיר לעמוד לדין, מכיוון שהוא נטל, השתמש בקנאביס לפני האירוע הזה. ההליכים נמשכו שזה, כמה שנים. אגב, תכף נדבר מבחינת חוק, אז נדמה לי, זה תקדימי במובנים, מעולם לא שמעתי דבר כזה, אבל תכף נגיע לעניין ומה המשפטי. ומה שקורה השבוע זה שבית המשפט הגבוה בצרפת מאשר את פסק הדין של הערכאה הקודמת, שאכן האיש לא היה קשיר לעמוד לדין, מכיוון שהשתמש באותו חומר, וזאת למרות שהיו חוות דעת פסיכיאטריות קודמות, שאמרו שהוא היה מודע היטב למעשיו, הדבר הזה מסתיר כעת את יהדות צרפת ואת היהדות בכלל ברחבי העולם. מתקיימות הפגנות סוערות. ביום ראשון הקרוב מתוכננת הפגנת ענק בפריז ליד מגדל אייפל, כשבמקביל
נערכות מחאות בכל רחבי העולם, גם כאן בישראל, ארגון הכנף, שזה ארגון שפעיל למען צעירים צרפתים בארץ, סטודנטים, חיילים משוחררים וכדומה, מארגן בשעה 3, שזה במקביל המחאה בצרפת, בתל אביב מול השגרירות הצרפתית, וגם בירושלים בגן העצמאות. כן, אנחנו נקרא להצטרף להפגנות האלה, זה פשוט בלתי יומן. דבורה, דוקטור אביטבול, לפני שאני פונה אליך, תסביר לי מה קרה שם בעניין המשפטי, הייתי רוצה לשמוע את, אני רוצה לשמוע מה אומר ויליאם על פסק הדין, אני מכוון שמדבר צרפתית, אם תוכל, אנחנו, אף אחד מאיתנו איננו דובר על השפה, אם תוכלי לתרגם ולשאול אותו, כאילו, תגובתו לגזר הדין. מה הוא מרגיש? מה הוא מרגיש ברגעים האלה שהיה אזרחים צרפתיים שככה, ככה בית המשפט בצרפת נוהג ברוצח אחותו. Monsieur Attal, on voudrait savoir quel est votre premier sentiment par rapport à cette décision qui est d'une qui n'a il y a pas de mots pour la décrire sur une décision de justice de la Cour de cassation. Qu'est-ce que vous ressentez aujourd'hui? Qu'est-ce que vous pouvez nous dire par rapport à Il faut savoir dans un premier temps que toutes les procédures françaises de juridiction ont été épuisées. Donc c'est la troisième décision de suite, la plus haute qui nous est malheureusement défavorable. Alors attendez. Et קודם כל מדובר בפסק דין חלוט, זה מאוד חשוב, כי הגענו לערכאה הכי גבוהה שיש בצרפת, כמו שיש לנו בית משפט עליון, זה בית משפט עליון. אז זה הערכאה, הסטנציה הגבוהה המשפטית. נכון, שישחה את ופסק לפי את בית המשפט קמה, שעל העניין של אי שפיות של בן אדם. אז זה קודם כל מדובר בהחלטה סופית שניתן רק לערער, אולי אם יהיה החלטה של למשפחה, לבית משפט אירופאי. זאת אומרת, בית המשפט, במשפט של האיחוד האירופי, על הבית המשפט הצרפתי. כן, על איזי קומפיניים. אני רוצה לטעות איתך, את מומחית לדין הצרפתי. כן. אנחנו נאלץ לקטוע רגע את הדיון. הדיון הזה חשוב, אבל האירועים הפוליטיים עוצרים אותנו, אנחנו חייבים לעבור להצהרה של נפתלי בנט. מיד אחר כך אנחנו חוזרים לנושא הזה, החלטנו לפתוח עם זה, פשוט נאלצים. סליחה. ערב טוב. ראשית אני מתפלל יחד עם כל עם ישראל למען איציק סעידיאן, שנלחם על חייו בשעות אלו ממש בבית החולים. שהשם ישמור עליך, איציק. אזרחי ישראל, מדינת ישראל זקוקה באופן דחוף לממשלה טובה, מתפקדת ויציבה. עם כל הכבוד למהלכים הפוליטיים שמתרחשים כבר שנתיים כאן בכנסת, יש בחוץ בני אדם. יש אזרחים שצריכים להתפרנס ולחזור מהחלט. יש המון עסקים קטנים שמנסים להשתקם. מיליוני תלמידים שזקוקים לסיוע מיוחד אחרי שנת הקורונה הקשה כדי לסגור פערים. לאזרחי ישראל נמאס מהמריבות, הם פשוט רוצים ממשלה שעובדת בשבילם. לפני שבועיים קיבל מר נתניהו מנשיא המדינה את המנדט להקים ממשלה. אמרתי מיד לנתניהו שיש לו את האצבעות של ימינה כדי להקים ממשלת ימין. לצערי, למרות שעות ארוכות וימים ארוכים של השקעה מהצד שלנו, נוכחתי שבעוד שאנחנו מנסים להפוך כל אבן כדי להקים ממשלה, נתניהו מתחמק ותוקף אותנו ללא הרף. הוא חושש ללחוץ על מי שטיפס על עצים גבוהים מדי, הוא לא מוכן להציע שום פשרה לגדעון סער, והוא חותר רק לדבר אחד, עוד בחירות, חמישיות במספר, והפעם בעטיפה של בחירות ישירות. נתניהו בעצם אומר, אם לי לא תהיה ממשלה, לאף אחד לא יהיה ממשלה. נלך שוב לבחירות, חמישיות, שישיות ושביעיות. אי אפשר להמשיך ככה. מדינת ישראל לא יכולה להיות בת ערובה של פוליטיקאים. המשמעות של עוד בחירות זה עוד מיליארדים לפח, במקום לחינוך, לתשתיות, וילך לקלפיות, ועוד חודשים ארוכים של שיח שנאה וכיתוב. בעוד שהעם רוצה ממשלה, נתניהו מעדיף בחירות. אמרתי ואני חוזר ואומר, לזה אני לא אסכים. ההתקפות של הליכוד היו צפויות והן לא עושות עליי רושם מיוחד. נדמה לי שגם הציבור כולו והציבור הימני
כבר מאס בסגנון הזה. אני מחויב לערכים שלי ולאזרחי מדינת ישראל. כדי שלא יהיו ספקות, הנה סדר הדברים מבחינתי. בעדיפות ראשונה, להקים ממשלת ימין. נתניהו, יש לך אותנו, לך תקים ממשלה. יש עוד 14 יום, הזמן לא נגמר, זה אפשרי. אם בליכוד בכל זאת ייקשלו במשימה, אז בעדיפות שנייה אני אפעל להקים ממשלת אחדות לאומית. התנאי שלי זו שתהיה ממשלה טובה, יציבה, אמיתית ומתפקדת, ובתנאי שאני אוכל לשמור על הערכים, על העקרונות שלי, על השקפת העולם הלאומית שלי. אני עוד לא יודע לומר אם זה אפשרי. אני מבטיח לנסות בכל כוחי. רק אם שתי האפשרויות האלה, ממשלת ימין או ממשלת אחדות לאומית, לא יתאפשרו, רק אז, בלית ברירה, אנחנו כולנו נאלץ ללכת לבחירות חמישיות במתכונת כזו או אחרת. בכל אופן, אני מבטיח להמשיך לפעול בכל הכוח שלי כדי להקים ממשלה. אני מוכן לשלם מחירים כבדים מכל הצדדים. אני סופג כרגע מתקפות מכל הצדדים, משמאל ומימין. אני שמח לקבל את זה כדי להחזיר את מדינת ישראל ליציבות ולתפקוד. אזרחים יקרים, כולנו בתקופה לא קלה, אבל אני רואה אתכם כל יום בשטח, אני רואה עם מופלא, ובעזרת השם אנחנו נצא מהמשבר הזה ביחד. תודה רבה. אוקיי, אנחנו נתייחס לדיון הזה ולתובנות שאנחנו גוזרים מהדברים, אבל קודם כל בואו נחזור לסיפור שלנו. והסיפור שלנו הוא רצח שרה חלימי, השם יקום דמה, והחלטת בית המשפט העליון הצרפתי לקבל את הטענה לפיה בשל שימוש בקנאביס. בקנאביס? אז זה מה שמדהים, באמת, עורכת הדין. שימוש בקנאביס, כלומר, אני יכולה להבין באיזשהו מקום מבחינה משפטית, וכבר ראינו אירועים כאלה, באמת, אדם שנטל כדורים פסיכיאטריים והיה באיזשהו התקף פסיכוטי, וזה, מדובר בקנאביס, זה משהו שאני באמת חושבת, כמו שרל אמר, אני לא בטוחה שיש לזה תקדים לעניין הזה. ספרי לנו קצת איך דבר כזה קורה מבחינה משפטית. נכון, קודם כל זה החלטה לחוסר תקדים, לחלוטין. גם במשפט המשפטים כעורך הדין, וגם בקהילה שלנו, אנחנו עמומים להחלטה כזו. איך זה יכול להיות שבן אדם שיודע מראש שהוא לוקח והוא היה שיחת סמים מאוד ותיק בעניין. בן אדם שלוקח סמים, הוא יכול עכשיו, נתנו לו רישיון להרוג ילדים. בעצם הם עושים פה תקדים מטורף, אבל האם את מכירה במשפט הצרפתי עוד מקרה כזה של רצח, שבסופו של דבר הרוצח נקבע שפיות אי זמנית בגלל אישון קנאבי? אני לא יודע בעולם על דבר כזה, אבל אולי במשפט הצרפתי... גם אחד הדברים, אני רוצה להתחבר להראל, אחד הדברים המדהימים בעניין הזה, שדיבר פה באמת מוטי קסטל, שאותו שכן, כל הזמן הטריד את המנוחה, וכל הזמן קרא לה בקריאות אנטישמיות, זה לא היה משהו שפתאום הגיע ממצב חדש שהיה באמת מסומם. אתם צריכים להבין דבר. אני אדבר קצת טכני מבחינת משפטי, אבל המערכת המשפטי ישראלי היא מעולה בזה. מה יש לנו? יש לנו אי-שביעות. אי-שביעות, ההגדרה של אי-שביעות זה או מחלה או מקרה שחייבים להוכיח שהוא היה בלתי שליטה, הבן אדם. לא בעל כושר, לא כלום. בצרפת אין הבחנה כזאת. בצרפת, מי שהוא במצב של אי שפיות בשעת המאסר, הוא הולך ישר לפסיכיאטרים, והפסיכיאטרים קובעים אם היה אי שפיות או לא. כן. אין דבר כזה. למה? כי יש סייג השכרות. כן. וסייג השכרות מאפשר להגיד, או, סליחה, אתם עכשיו הולכים, יוצאים במועדון, אוקיי? שותים אלכוהול. אתה יודע מלכתחילה שיכול להיות שיש תוצאות לבי על זה. ולכן אתה צריך אחריות על מעשיך. ממתי... אבל אני רוצה שתשאלי אותו עכשיו משהו. האם הפסק דין הזה, ושאלה, האם הוא פסק דין אנטישמי? האם העובדה הזאת היא שזה פחד מהקהילה המוסלמית בצרפת ומכוון כנגד היהודים? אני רוצה שתשאלי אותו. משהו אתל, est-ce que vous pensez que c'est une décision qui a un caractère antisémite, qui présente justement ce caractère antisémite de la communauté juive. Est-ce qu'on peut aujourd'hui la définir comme une décision qui risque d'avoir un impact sur l'antisémitisme ? Alors, la première chose qu'on peut dire, c'est que dans la décision qui a été prise
dans la troisième juridiction de la Cour de cassation, bien évidemment, et depuis le départ, le caractère antisémite a été reconnu. Donc on ne se bat pas pour la reconnaissance du caractère antisémite, il est établi. Le problème de cette décision, c'est que pour l'instant, et c'est presque définitif, l'absence de procès, il y aura une absence de procès, et la conséquence de l'irresponsabilité pénale de l'assassinat de ma sœur au moment des faits aura pour conséquence que l'assassin sort de l'hôpital prochainement et qui sort. Okay. Il ne sera donc pas condamné, il ne sera pas jugé ni condamné pour des actes d'une extrême, extrême gravité. Au long, je vais parler. Ok. Alors, Arshav, moi, je suis Amar Maratal. Non, mais du bar pour Beinian Aïm, le rire chez Zaya, ma assez antichémie. Bon. Mais les khatrila, mais à lire chez moi, mou la chauffette être au keret, mais du bar, khat machmaï, al reka antichémie. Ok? Zot omeret, chez po, mi atrala, ad arka, harona, l'ambou, chez mes du bar, be ma assez antichémie. C'est ma chougam, l'eau igionish, agnazbir, teref, agnazbir, al stira. בוטה ביותר בין שאנחנו כן, הוא מודה גם כן שמדובר במעשה אנטישמיות, ובצד שני, מה יקרה? שעכשיו הוא במוסד פסיכיאטרי, הוא יצא עוד מעט. הוא מוגן בעצם. מוגן, אבל... הוא נמצא במצב מוגן ולא נותן את הדין. נכון, יכול להיות שזה יהיה ממש זמני, אחרי טיפול או משהו. ופה, מה יש לנו? יש לנו עיוות דין. זאת אומרת שלא יהיה, הוא לא יעמוד לדין לעולם על המקרה של רצח. מזעזע ביותר, כי זה היה רצח עם אכזריות. וזה מאוד קשה. La sournoiserie de cette situation, c'est que l'assassin a été déclaré irresponsable pour une période extrêmement courte, opportune, d'une heure, où, parce qu'il avait consommé du cannabis, a été déclaré irresponsable pendant l'heure où il a massacré ma sœur. Avant, pas de problème psychiatrique. Après, pas de maladie mentale. נכון, מה שמאוד מוזר בסיפור הזה, ובאמת זה הסימן שאלה של כל ההחלטה הזו, זה ברגע, בעת, בזמן מאוד מסוים, הוא היה באי שפיות. היה איזשהו רגע... שהוא רצח. כן, שהוא רצח. זאת אומרת, לפני זה הוא היה בשפיות מלאה, ואחרי זה גם בשפיות, כי הוא מודה והכל, אבל בזמן של הרצח היה אישי. אז אני רוצה את הרציונל, אז אני שואל את... רגע, אני רוצה להבין, השכונה שהם גרים, איזה שכונה זה? פרוור של... זה ברובע עשר. ברובע עשר. כלומר, אבל זה לא אחד הפרוורים, זה פרוור מעורב של מוסלמים ויהודים? היא הייתה לבד, נכון? ואת חוסך, זאת הייתה לסל דו קונפסיון ג'ויב דן לימד. C'était pratiquement la seule. Il y avait un handicapé qui, juif, mais qui ne présentait pas de signe extérieur de judaïcité. Ma sœur a été tuée. Elle a été repérée, tuée, ciblée et massacrée parce que, en fait, elle portait une perruque d'une juive. Elle portait les enfants portaient des kippotes. Ses gens portaient des chapeaux. Elle faisait Shabbat. Elle est morte parce que ces signes extérieurs de judaïcité, eh bien, ont particulièrement indisposé, ont particulièrement l'assassin. Ok. בבניין הזה היא הייתה אחד יחד עם נכה שהוא גם יהודי, אבל לא, אין שום סימנים חיצוניים, נכון? אבל היא הייתה לובשת פאה, הנכדים היו לובשים ציצים וכולי, כאילו היא לא הייתה מסתירה את זה. סממנים היהודים היו בחוץ, את יכולה לשאול אותו בבקשה, האם הוא מתחזק מכך, אולי יש איזושהי נחמה קטנה בזה שהקהילה היהודית ו... אולי גם זה שאנחנו מדברים על זה כאן בתקשורת בישראל, זה טיפה מחזק אותו, זה מצליח לעשות איזשהו משהו שככה,
אולי קצת מצליח לרומם אותו ולחזק אותו אחרי ההחלטה הקשה מאוד זו של בן גביר. ואני אוסיף לשאלה שם, אני מצפה גם שמדינת ישראל, תראה את תגובת משרד החוץ, אני מצפה שמדינת ישראל גם תפעל בנושא. La spécificité de l'assassinat de ma sœur, c'est que ça malheureusement était un assassinat en direct. C'est-à-dire qu'il y avait 20 témoins qui regardaient l'assassinat, il y avait 9 policiers qui étaient dans l'immeuble, et même l'assassinat a été enregistré sur un téléphone. Et ça, c'est une des premières spécificités. À partir de cela, nous savons exactement ce qu'a fait l'assassin. Il a massacré ma sœur à coups de poing, à coups de pied, à coups de téléphone portable. Il lui a fait 22 fractures. Il lui a massacré. Elle était dans un état... Le rapport de Tupsi montre qu'elle a souffert le martyr. Aïnian, c'est... Pour... J'ai perdu le titre. Sarah Halimi, ça va m'aider à m'arrêter ça. Et Ayash Shfirim, היא באמת הוא התעלל בה, הוא הנה אותה. הוא הנה אותה. בתוך החוות דעת, באמת כן. ראינו שזה לא מדובר במקרה, זה היה ממש מקרה חריג, באכזריות נורא. אז פה העניין שכן, אנחנו צריכים באמת לדעת איך זה יכול להיות שלא נתנו שום מענה לזה, שום דבר. זה, הבן אדם מדובר בבקרה, בן אדם שהוא היה מכיר אותה היטב, הוא ידע איפה היא גרה, כל ה... כן, אנחנו אומר כזה דבר, אני רוצה לקריא את תגובה. קודם כל, אני מסכם את הדיון בזה שאנחנו צפויים להפגנות ולתמיכה במשפחת חלימי והטל וכו', ומדינת ישראל, ואני רוצה להקריא, אולי תקריא לנו את התגובה. הנה התגובה של משרד החוץ, שרה חלימי, זכרונה לברכה, נרצחה ממניעים אנטישמיים ברורים, רק מהסיבה שהיא יהודייה, מדובר ברצח שפל שפגע לא רק בקורבן עצמו ובבני משפחתו, אלא בתחושת הביטחון של הקהילה היהודית כולה. הדרך להתמודד עם האנטישמיות היא על ידי חינוך, אפס סובלנות וענישה קשה. זה אינו המסר שהחלטת בית המשפט משדרת. זה לא תגובה דיפלומטית, זה תגובה קשה של מדינת ישראל, ואני רוצה לומר, תמסרי לו, ואחר כך אנחנו פשוט, אנחנו כמובן, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הדבר הזה. לא בכדי פתחנו את השידור שלנו באירוע הזה. אני מקווה שהוא מבין, החשיבות היא אדירה. מאוד. זה לא הרצח היחידי, היה רצח קודם בצרפת גם כן של אותו בחור. יש פה קהילה מוסלמית בצרפת שפוגעת, ומה שאני יודע, חייהם של יהודים בצרפת אינם דבש בקרבה הזו, ואנחנו נעמוד על זה ונעמוד על לדווח מהמקומות האלה. אני מאוד מודה לכם שבאתם לאולפן, שלא תדעו צער, המקום ינחם אתכם וכולי. Il y a de nombreuses... Il y a un premier miracle, c'est que la communauté juive du monde entier s'est manifestée contre cette décision. Il y a une union de tous les juifs du monde. Il y a un chihoud, איחוד כן. ממש בינלאומי, כאילו בקהילה היהודית, על הנושא הזה. בוודאי, זה בדמנו, זה בנפשנו. זה בדמנו, ואנחנו מאוחדים. יש הפגנות. פרווי דימנש. יש הפגנה ביום כן. ראשון. אנחנו אמרנו, תגידי לו, אמרנו על זה, אמרנו. ניו יורק, מיאמי, לונדון. ניו יורק, מיאמי, לונדון, תל אביב, ירושלים. וצריך להשתתף, וצריך להגיע. ז'טן, je suis venu pour cela, que mes co-religionnaires, les juifs d'Israël, les francophones et les autres viennent manifester leur soutien à Jérusalem et à Tel Aviv. J'ai תמיכה של כל הקהילה היהודית כי באמת איפה הגענו אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יכולים להשאיר את העניין ככה. דוקטור אביטבול דבורה, עורכת דין מומחית לדין פלילי ובינלאומי, וויליאם עטל, אחיה של שרה חלימי, השם ייקום דמה, אנחנו מודים לכם שבאתם לאולפננו. אני רוצה להפסקת פרסומות. חזרנו, חן רעיון, הרעיון קשה, דניאלה רוט אבנרי היום איתי באולפן. איזה כיף לי. כן, תקשיבי,
תעשי לי, מה האינסייטים שלך על הדברים שאומר בנט? אז אני אספר לך משהו, אני מסקרת את יאיר לפיד מתחילת דרכו, את מפלגת יש עתיד, אני מצמצתי בעיניים כמה פעמים היום שראיתי את, את ההצהרה של בנט, ואני שמעתי את לפיד, אני פשוט שמעתי את המשפטים של לפיד, הרגשתי שזה הייתה איזושהי סוג של, אולי נאמר ככה איזושהי הלבנה בשביל לשבת בהמשך, כן. בממשלת שינוי, או לשבת עם רם, או אתה יודע, גוש השינוי נורא. קודם כל, זה הנקודה המרכזית. ברגע שהוא אמר על סמוטריץ', על הזה, אז הוא בעצם אמר, אני מוכן לשבת עם רם. וגם כל שפת הגוף שלו שהוא אמר, העדיפות הראשונה שלי היא ממשלת ימין, והכל הרגשתי שהוא רץ על זה, אומר את זה נורא נורא מהר, וכשהוא דיבר על האופציה השנייה של ממשלת באמת מרכז שמאל, ביחד... אם כי הוא אמר, נדמה לי הוא אמר, בהתאם לתנאים. ביותר התלהבות, שים לב, שום מילה על העניין של בחירה ישירה. לא, אני חולק עליי. לא אמר כלום. לא, הוא אמר, האופציה השלישית זה בחירות בצורה כזאת או אחר. בסדר, אבל... אז זה אומר שהוא לא... לא, אם הוא היה פוסל... הוא לא פוסל את זה. נכון, הוא לא אמר שהוא פוסל. נכון. אז אני חושב שהשלוש... אני גזרתי משלוש מסקנות. אחד, בנט לפני נתניהו בעצם הכשיר את רם, הלבין את רם סופית, כי אין לו ברירה. שתיים, הוא די סגור עם לפיד, למעט עניינים קטנים. ממש. כלומר, האופציה הזאת על השולחן, למרות שזה. ושלוש, הוא לפני בחירות חמישיות, יעדיף בחירות אישיות לראשות ממשלה. אגב, אני ממש הרגשתי שלפיד חיבור לתו נאום. היה חלק מהנאום הזה, חד משמעית, אותם המסדרים. הלל ביטון רוזן בכנסת, אחרי הצהרת כנסת. שלום, ערב טוב. שלום, שלום, הראל, שלום, ערב טוב. כן, נו, מה אתה יכול לספר לנו? מה האווירה? מה אומרים? אני יכול להגיד שבאמת האווירה כאן מחוץ לאולם, בו צפוי ראש הממשלה לשאת גם הוא הצהרה לתקשורת בעוד מספר דקות. היא אווירה לא הכי פשוטה. צריך להודות באמת שנפתלי בנט למעשה די סותם את הגולל לפחות כרגע על האפשרות להליכה לבחירות ישירות, ותראה מכך במילים אחרות גם כאן מה שמבינים היטב בסביבת ראש הממשלה. נפתלי בנט בעצם ינסה יותר נכון להקים ממשלה עם גוש השמאל, ומכאן באמת הדאגה, וכפי שחבר הכנסת מיקי זוהר אמר כבר לפני יומיים לאחר ההפסד בוועדה המסדרת, יש תחושה שבאמת ולא בכדי לנסות למתוח מישהו או לייצר איזשהו לחץ פוליטי מסוים, באמת הליכוד נערכת לאפשרות שהם יאלצו להיות מפלגת אופוזיציה, לפחות אם זה לתקופה מסוימת, עד אשר ילכו לבחירות נוספות. אם ילכו לבחירות נוספות. אגב, מה, אני מבין, אתה פרסמת היום על התוכנית של גדעון סער, היא מסתנכנת עם הרעיונות של בנט. כן, אז אם היינו מפרסמים אותה מעט לפני ההצהרה של בנט, זה אולי היה ממש ככה מרים להנחתה, מה שנקרא. התוכנית של גדעון סער, אותה אנחנו מביאים, ואני מקווה שהצופים כעת גם רואים אותה על המסך, אומרת בעצם מספר דברים. קודם כל, היא אומרת לא להעביר את המנדט, לא ללפיד ולא אל נפתלי בנט, אלא לכנסת, ואז בעצם לייצר אפשרות של משחק פתוח בין כלל 120 חברי הכנסת, ואולי לנסות כך למשוך עוד חברי כנסת מתוך הליכוד שהצטרפו, ולמעשה להפעיל מכבש לחצים על בנימין נתניהו ולאלץ אותו או לעבור מתפקידו או כמובן לפרוש. ואז באמת כך מאמין גדעון סער שיהיה אפשר להחליף ראש ממשלה. כן, אבל הלילה... רגע, מה התגובה של הכנסת לזה? איך מגיבים להצעה שלו במסדרונות הכנסת? זה הדבר שהכי מעניין אותי, כי הוא בעצם מבקש עריקים. איך מגיבים אותם העריקים הפוטנציאליים? והליכוד היא מפלגה דמוקרטית, אי אפשר להחליט בהחלטה שלך, וצריך ללכת לפריימריז כדי להדיח את ראש הממשלה. נכון, נכון מאוד, אז לכן באמת אנחנו שבנו וציינו את האפשרות שבאמת הוא ימשוך מספר חברי כנסת בודדים, שלמעשה הם יהיו עריקים, אבל יתרה מכך, כפי שבאמת הראל אתה אומר, מפלגת הליכוד, מפלגה דמוקרטית, הכל צריך לעבור דרך החלטות פנימיות, ומכאן הוא באמת ינסה ליצור מצג שאומר, אנחנו יכולים להקים את הממשלת ימין על מלא, זה מה שאני רוצה, נפתלי בנט כמובן גם יצטרף אל האמירה הזאת, וכל מה שמונע ממנה לקום, זה למעשה בנימין נתניהו, ולנסות ליצור לחץ פנימי בקרב העשירייה הראשונה אצל חברי הליכוד, שבעצם הם יגידו אל בנימין נתניהו, כן. תודה רבה, ואנחנו ננסה להמשיך. ואתה חשפת היום... כמובן שההתכנות לכך
חשפת היום גם כמובן את השיחה של אלי אבידר. לגבי שק, לגבי חברת הכנסת אלי שקד. אז באמת הבוקר אנחנו הבאנו הקלטה שלמעשה משמיע את אלי אבידר בשיחה עם פעילים, שהוא למעשה מנסה לספר להם מה היה. בואו נשמע את הדברים. היה סוג של מלחמת עולם קטנה בתוך סיעת ימינה, בעוד שנפתלי בנט רצה להצביע איתנו, כי חשב שזה לא נכון לעשות את הפקטור כפי שהליכוד רוצה ולהוות את התוצאות. הילד שקד עשתה מה שהיא רגילה לעשות, והיא ניסתה להגיע לסיכומים אחרי הגב עם הליכוד. אוקיי, תודה לאלל ביטון רוזן. אגב, אני בעניין הזה, אין לי בכלל ספק שחלקים גדולים בתוך ימינה לא מעוניינים לרוץ לתוך ממשלת אחדות עם השמאל. נכון. קובי בונשטיין, אתה איתנו. שלום קובי. ערב טוב. תגובות, אנחנו לפני... אתה זוכר שלפני שבוע... כן. אתה זוכר אולי בתחילת... אין לך סאונד. אני לא שומע אותך, אני לא שומע אותך, ננסה לתקן את הסאונד, ננסה לתקן את הסאונד. אנחנו רוצים להמשיך על עניין של אינתיפאדת הטיקטוק, או טרור הטיקטוק. נכון, אינתיפאדת הטיקטוק, טרור הטיקטוק, זה עדיין איזה שם. עדיין איזה שם, זה עדיין מתלבש. עדיין זה עצוב מאוד שאנחנו בכלל צריכים לצאת. הוא איתנו, הוא איתנו קובי? קובי, טוב, אין לנו את קובי. קובי נפל. בקיצור, הוא רצה להביא תגובות של חברי הכנסת החרדים, אחרי שלא הייתה תגובות, אבל עכשיו אנחנו עוברים לנושא... כן, שוב. אגב, אנחנו לא כל כך שומעים את חברי הכנסת החרדים. נכון, ולכן רצינו לשמוע. למה, אבל מה האסטרטגיה לא... לא יודע, קובי יודע קובי, מה. קובי, קובי, איך קובי. אבל טוב, אבל עכשיו למשהו אחר, במעבר חד ולדבר, אולי המשמעותי, ואמרנו, אנחנו נעסוק בזה כמה שיותר, זה נושא, כמובן, זעקת ומאבק נכי צהל, בדגש על, בדגש על החבר'ה של, של ה... תסמונת הפוסט-טראומטית, הפוסט-טראומטית, והכל כמובן על רקע הטרגדיה של איציק סעידיאן. איתנו עכשיו רב סרן קובי יצחק, ממנהיגי מחאת הלוחמים הבוערים. שלום, שלום קובי. ערב טוב. ערב טוב. טוב, את הבעיה אנחנו, אני חושב שהתחלנו להגדיר. הבעיה היא שמתייחסים ללוחמים שבאים עם הדרישות האלה, מתייחסים אליהם כאל רמאים. כן, מי שצריך לבדוק אותם. אז אנחנו מבינים את הבעיה. עכשיו אנחנו, עכשיו אנחנו מדברים על, בעצם על פתרון, נכון? כאילו, מה צריך לעשות? כן, אבל הבעיה היא, היא הרבה יותר שורשית. הבעיה היא, בראשונה, אובדן של אמון בין המדינה ללוחם. אני... יש הרבה פצועים והרבה נכים במערכת הזאת, אבל אנחנו בשטח זועקים את את הזעקה של הלוחמים, ואנחנו לא מסכימים לקבל עוד מצב שבו לוחם יוצא להגן על המדינה ושהוא חוזר מהקרב הוא נאלץ לתבוע את אותה מדינה לקבל את הזכויות שלו. למדינה יש חוב מוסרי כלפי אותו לוחם שיצא להגנתה, ופה משהו נשבר. כן, אבל איזה פתרון, אני מאוד, זה מרגש מה שאתה אומר, זה נוגע, כי באמת אנחנו שולחים חיילים, אתה יודע, להגן עלינו, ואנחנו רוצים להגן עליהם בחזרה. אני הרבה פעם מרגישה שזה לא מגיע ממקום רחס וחלילה של המערכת, אלא שהיא לא מספיק, רק בשנים האחרונות, באמת הנושא של פגועי נפש, זה משהו שגם אנשים שנים בעצמם לא דיברו עליו. תן לי צעד אחד שאפשר כרגע לעשות בשביל לטפל בזה באופן מיידי. צעד אחד, יסי. או אפילו צעד בונה אמון ראשון. נכון. שוב, אנחנו מדברים גם על פוסט-טראומה. אנחנו בשטח נמצאים בוערים 9 ימים ומפגינים גם... לנושא הפוסט-טראומה, שהוא מאוד לוקה בחסר. אני נכה צה"ל, אני פוסט-טראומטי, ואני וחבריי עזבנו הכל ונמצאים שם כרגע כדי להפגין,
כדי, בנושא הפוסט-טראומה, שאלתם ספציפית על הפוסט-טראומה? לא, אני שואל בכלל, אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מה. תראה, אני אפילו לא, אתה יודע, אין פה מקום לוויכוח. הסיפור, הבעיה ברורה, באים אנשים לוחמי צה"ל, והמדינה מתייחסת אליהם כאל מי שבאים לרמות אותה. כי לא יכול להיות שיבדקו תעודה, שישאלו מורים שלך מכתה ג' איך התנהגת. לא שאלו אותך שהתגייסת את זה. לא שאלו אותם. בדיוק. אז כאילו אם התגייסת, יפה. אז אנחנו מסכימים. יש בעיה, ועכשיו צריך לטפל בה. אבל אני שואל אותך. עכשיו באמת, מה נראה לך? צעד בונה אימון ראשון של המדינה, של אגף השיקום, של משרד הביטחון. מה צריכים לעשות דבר ראשון? שייתן לכם, שתרגישו, אגיד, אוקיי, הנה, אתם בכיוון הנכון. דבר ראשון, מה שדובר עליו זה מסלול ירוק ללוחמים. יש, אני לא רוצה להיכנס למה ההגדרה של נכי צה"ל, זה משהו שעוד בן גוריון בזמנו הגדיר, אם זה רלוונטי או לא, זה לא מעניין אותי, אני זועק את הצעקה שלי. ואם יש אופציה להראות את הכיוון, כמו שדיברת עליו, ככיוון החיובי, כן. הדבר הראשון, זה גוף שיטפל בלוחם. כי אני לא ניתן... אני אעזור לך, שנייה, אני אשאל אותך שאלה אחרת. האם הרעיון, ואני חושב שהוא נכון, להפריד בין מי שנפצע במהלך פעילות מבצעית, או במהלך אימון מבצעי, כשאנחנו מדברים על לוחמים וכו', וזה לא משנה אם זה פציעה פיזית או פציעה נפשית, בין כל אותם, כי הרי רוב המעמסה היא לא מאותם האנשים, זה אנשים שיכולים לצאת ביום שישי בערב, ולהשתכר ולהתהפך עם הרכב שלהם, והם גם נכי צה"ל. אז אם אין לו רגל, אז מטפלים בו יותר מהר מאשר מי שחזר מבינג'בל, וצריך להתחנן, כאילו שיטפלו בו כמו המסילי. ההפרדה הזאת תסייע? אז אני שואל אם אתם תומכים בזה. תראה, יש, כרגע החלוקה מתבצעת לגבי חומרת הפגיעה. כן. זאת אומרת שאותו בחור שיצא בשישי ונפגע והוא נכה 100%, יקבל קדימות. יש, ועד עכשיו מתנגן לכל בן אדם שמתעסק במשרד הביטחון, הטון של לדרגת נכות 100 פלוס לחץ אחד. זאת אומרת, יש דיפרנציאציה. אז אתה בעד דיפרנציאציה. רמת, לא, לפי רמת לוחימה, לפי רמת התרומה. אני לחלוטין תומך, אני מודה לך, אני רוצה, בשלב הזה אנחנו פשוט חייבים לסיים, אני רוצה לשמוע את אחיו של איציק סעידיאן, את אבשלום סעידיאן. אני מבין, יש נקודה חשובה נוספת, זה אנחנו, כרגע יש לנו שני נקודות חשובות שעכשיו אחר כך דיברנו, והשנייה היא נושא הפוסט-טראומה. כרגע נושא הפוסט-טראומה הוא נחשב כבעיה פסיכיאטרית. אני טופלתי עם אנשים, עם בולימים, עם עבריינים, עם... ואתה אומר, צריך להפריד את זה ללוחמים. הפגיעה היא, לא, הפגיעה היא פיזית. הפגיעה היא לא פסיכיאטרית, היא פיזית. ניתן לראות את זה ב-MRI. אני לא מבין, אני רק אומר דבר כזה. כל מה שצריך לתת ללוחמים, זה דבר ראשון, ואנחנו נמשיך לעסוק בנושא, ואני עוסק בזה גם בטלוויזיה, וגם ברדיו, וללוות אתכם. כולנו, אתה יודע, באים מבתים כאלה של לוחמים וכו', וליבנו איתכם. בואו נראה את אבשלום סעידיאן. אני אשמח לראות אתכם שם במחאה עצמה. תודה. בואו נראה את אבשלום סעידיאן. עם ישראל, אני מתחנן לפניכם, בשם אמא שלי, בשם כל המשפחה, אני מתחנן, תתחננו, תתפללו בשביל אח שלי, יצחק בנידה, סעידיאן, איפה שאתם נמצאים, בבתי כנסיות, בבתי מדרשות, תפתחו ספרי תורה, אנחנו מלחמים על כל דקה בחיים שלנו, אנחנו מתחננים, תתפללו, כל אחד מה שהוא יכול, שיקבל על עצמו. וואו. דברים קשים, אנחנו, אבל שוב, במעבר חד, אנחנו צריכים לצאת להפסקת פרסומות, תודה רבה. חזרנו ושוב אנחנו עם קובי בורנשטיין בקצרה, תגובת הח"כים החרדים לטרור הטיק טוק, אינתיפאדת הטיק טוק. ערב טוב אראל, אנחנו רק בתחילת השבוע דיברנו על זה שהח"כים החרדים לא הגיבו על כל הסערה שעוררו הסרטונים שאלו הערבים לטיק טוק בהם הם תוקפים חרדים. הערב אנחנו חושפים לראשונה כי בישיבת סיעת יהדות התורה שהתקיימה ביום ראשון הציע חבר הכנסת יעקב אשר לשלוח יד לשלום, פנייה למסבירת פנים לציבור הערבי שעליה יחתמו גם חברי הכנסת הערבים. חברי הכנסת פינדרוס ופורוש התנגדו ואמרו שיש לנקוט דווקא יד קשה כנגד האלימות הזאת. חבר הכנסת פורוש אפילו התייחס לכך במאמר מיוחד שיעלה מחר בעיתון כפר חב"ד, שבו הוא כותב: איני רואה תועלת בכך, ובוודאי נצאת בפנייה לא שגרתית שלא תועיל, רק יד חזקה מול אותם מתנכלים תביא את הדבר לידי סוף.
תודה רבה לקובי בושטן, מעניין באמת, מחלוקת על, על העניין של היחס באמת לאירוע הזה. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום, פעם ראשונה. שלום, וברוך הבא. וברוך הבא לאברי בלוך, שמצטרף לדסק המשפטי משטרתי שלנו, ומביא לנו סיפור מאוד מעניין על דמות שכולנו הכרנו. אז כן, אנחנו מפרסמים הערב שהשופטת רונית פוזננסקי קץ, שהורשעה בשנת 2018 בעבירה של התנהגות לא הולמת על ידי בית משפט משמעתי, חוזרת לפני כחודש לשפוט בתיקים פליליים. מי שלא זוכר, פוזננסקי קץ, פרשת המסרונים. כן, תראי מופתעת. כן, תראי מופתעת. מי שטבע את מטבע הלשון בישראל, אני מכינה את הבאה, אני אראה מופתעת. אז היא בעצם מתכתבת עם גורמי התביעה על הערכות מעצר. היא אומרת להם כבר, הם מכינים את ההצגה של מה שיהיה בבית המשפט. בית הדין המשמעתי החליט להדיח אותה, בגץ החליט להפוך את ההחלטה הזאת. וגוזר עליה בעצם נזיפה. היא חוזרת בסוף ההשעיה שלה לתיקים אזרחיים, ולפני כחודש היא כבר חוזרת לתיקים פליליים. אז אומרת, פוזננסקי כך חוזרת לשמש כרגיל בבית המשפט, גם תיקים אזרחיים, גם תיקים פליליים. צריך לומר, היא נחשבת שופטת דווקא סניגוריאלית, ואנחנו רוצים לברך על שופטים שהם מסוגלים להיות בעמדת התביעה. אני גם די משוכנע שמי שבישל לה את כל הסיפור הזה, גם עם הצילום, לאו דווקא היה מאוהדי הסניגוריה, אלא יותר מאוהדי התביעה. אבל היא סיימה את עונשה בעצם, והיא חוזרת, אין עם זה משהו לא הגיוני. כלומר, היא סיימה את מה שהמוטל עליה מבחינת העונש. יש הבדל אם זה בסדר או אם זה הגיוני. זה לא הגיוני שבן אדם שנמצא בסופו של דבר יחד עם גורמי התביעה ואחר כך עושה הצגה איתם בבית המשפט, אנחנו יודעים שזה היה במסגרת תיק 4,000. זה ברור שזה לא בסדר, אבל היא כבר סימה, זאת אומרת, היא ריצתה את עונשה. זה לא, כן, מותר לה, זה לא בניגוד, בוא נאמר את זה ככה, כמו שפעם בחברת החשמל היה חשמל חינם, אז במערכת אכיפת החוק יש חוק חינם. עליהם החוק לא חל, להם מותר הכל. אז זה נחמד, כל אחד בענייניו. תראו, היום היה גם, אני מקווה שנספיק עוד להגיע לזה. אני רק, יש לנו... אפשר, אנחנו נספיק, אומר לי... אז בוא, רגע, בוא תציג, תציג לנו את הכתבה, על מה אנחנו מעניין עכשיו. יש לנו שני תגובות. כן. עורך הדין אוריאל חור נזרי, הוא מראשוני הפרקליטים שמופיעים מולה, הוא אומר לנו שיש קושי מובנה שפוזננסקי חזרה לשפוט במקרים פליליים, כשהסיפור האישי שלה קיים בחלל האוויר, בוודאי מצידו של נאשם באשר הוא. הרשות השופטת מוסרת לנו, בגץ קבע כי השופטת הושעה למשך שנה מיום תחילת ההשעיה בפועל, וכי אם חזרתה לכס, תימנע מעיסוק בעניינים פליליים למשך שנתיים נוספות. בתום תקופת ההשעיה והימנעות המפורטות, בסוף חודש מרץ שבה השופטת לשמוע תיקים פליליים. אוקיי, אז היא חוזרת לשפוט תיקים פליליים, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לכנס שנערך היום, בעצם חלק מהכנס השלטון המקומי באילת, פאנל מאוד מעניין. אז כן, היום התקיים כנס של איגוד התאגידים העירוניים, במהלכו התקיים כנס של משפטני צמרת במדינת ישראל. בואו נראה. צהריים התקיימה באילת ועידת איגוד התאגידים העירוניים. במסגרתה התקיים פאנל על אמון הציבור בפרקליטות, כשברקע כמובן משפט נתניהו. מהר מאוד גלש הדיון לאימות בין פרקליט המדינה לשעבר, שי ניצן, וסנגורו של ראש הממשלה, עמית חדד. איזה עבירות ביצע ראש הממשלה? הוא זיירד, בוא תספר לנו מה ראש הממשלה עשה לו. לא הבנתי, את הטענות שלא הצלחת לזכנע את בית משפט, אתה רוצה לשכנע את הציבור? לא, אתה עזוב בסדר, באמת, עם כל הכבוד. שי, הרי אנחנו יודעים איך עובד משפט פלילי. לבוא ולטעון את הטענה הזאת, שלא הצלחנו לשכנע את בית המשפט בשלב המקדמי, עם כל הכבוד, להפך, בית המשפט השתכנע גם השתכנע. ולכן הורה לתת לנו גם את החומרים בתיק 1000 הישן. חדד הוסיף ותקף את התנהלות החקירות נגד ראש הממשלה. שלוקחים ראש ממשלה וחוקרים כל היבט בחיים שלו, זה דבר שהוא מחייב תשובה. מה קרה ב-2016 שהחלטתם לחקור אותו באופן כזה? משטרת ישראל חוקרת כל אספקט בחיים שלו, והשאלה היא למה? בהמשך התקיים עימות בין חדד והמשנה ליועץ המשפטי לממשלה, רז נזרי. תיק 2000 זה תיק שהיה צריך לסגור אותו, זה תיק זר ומוזר. אתה לא מנהל את המשפט. רגע, אני לא מנהל את המשפט. כל הטענות יכולות לנכונות את המשפט אחרי. אני לא מנהל. אם אתה חושב, לא זאת השאלה. כן. כל הטענות שאמרת, שוב. אז אמרתי, זה בית המשפט יחי, אתה עוד נהל את זה. האם אתה אומר לציבור שומע אותך פה שהמניע הוא שנייה? האם אתה, סליחה שאני ככה נכנס לתחומכם? אתה יודע, אני גם אעשה את זה כשאתם תדברו, זה נהדר, אתה קובע פה תקדים, זה בסדר. האם אתה חושב שהמניע פה, המניע של התיק הזה, הוא מניע פוליטי? התשובה היא שאני חושב, לצערי, שאלמלא היה מדובר בראש הממשלה, אף אחד לא היה הולך ומגיש כתב אישום תקדימי על סיקור חיובי, על בסיס הראיות שהיו. אתה שואל אותי מה המניע שלכם? תגידו לי אתם. חבר הכנסת מיקי זוהר, שהשתתף גם הוא בוועידה, ניסה להצביע מתי הפרקליטות מתנהלת בצורה שגויה. כשאתם מגיעים לנקודה שהתקשורת מתחילה להיות מעורבת בתוך ההליך הפלילי,
שהיא מתעניינת בהליך הפלילי, בגלל שאותו אדם שנחקר או שהגיע לסיטואציה הלא פשוטה הזו, הוא אדם מוכר, שם מגיעות בדרך כלל כל הנפילות שלכם. זוהר הוסיף ותקף את ניצן באופן אישי. אני באמת מאמין, ואני אומר לך את זה שי, שכתב האישום שהוגש נגד ראש הממשלה בגין עבירת שוחד בתיק 4000 וגם יתר התיקים הוגשו רק בגלל הלחץ האדיר שהופעל עליך מכלי התקשורת. אז ניצן השיב לטענות ותקף בתגובה. אם מישהו כאן חושב, חבר כנסת זוהר או לא יודע מי, שאנחנו נפסיק לעשות חקירות ולהגיש כתבי אישום נגד נבחרי ציבור בגלל שאנחנו צריכים לחשוב על הנזק שזה יעשה למערכת, מבחינתי אפשר לסגור את הבסטל. ותדעו לכם שבכל העולם מעריכים את העובדה שבמדינת ישראל אנחנו מסוגלים להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה. הדיון הסוער בין הצדדים משקף את המחלוקת בשאלת אמון הציבור בפרקליטות, ונראה כי עניין זה לא יוכרע בקרוב. כן, זה הולך להיות משפט ארוך. אני רק רוצה להגיד דבר אחד ששמתי לב. כל אנשי הדיפ סטייט בדיון הזה, הם כולם או חבשי כיפות סרוגות, או חבשו כיפות סרוגות. כלומר, אם זה ניזרי, למברגר, שי ניצן לשעבר וכולי, וזה גם כן מעיד על משהו. על כל מה? אחד יחשב. על מה? אין יותר מוטמעים במערכת ומשרתי המערכת מאשר האנשים הללו. שלום, ינון מגל. אהלן. זה נורא פשוט. הם חיים בדירה שבחוץ כתוב על הדלת, כאן גרים אלה הכי גרועים. ואני אגיד לך יותר מזה, אמרתי את זה מקודם, הם כמו בחברת החשמל, נכון? פעם בחברת החשמל היה חשמל חינם, אז להם מותר הכל לעשות. ולכן אפשר לפתוח חקירה בלי אישורי יועמ"ש וכולי, אבל טוב. אני דווקא חייבת לקחת אתכם לזווית אחרת, מעניין אותי מה חשבת על זה כשערכת את הכתבה, אבל עדיין קורונה, היא לא הסתיימה, והם יושבים כל כך צפוף שם ביחד בתוך הפאנל, ו... היו שם 800 אנשים. הם כולם מחוסנים. כולם מחוסנים, תו ירוק, הכל... רק בזכות ביבי. ראית מה הוא עשה היום? ראית איך הוא שכנע אותו? איזה... איך הוא שכנע את בולה? מי יצא מילה? מי גאון של אימא? אבל הנה, אבל הוא הולך, כי בנט, בנט כתב ספר איך לנצח מגפה, ואיך להיות ראש ממשלה. ראית שיפן עכשיו בגל רביעי הולכת גם כן... הוא כתב בספר שנלמד מהם. יפן זה היא? כן. תגיד לי משהו. תראה, אני רוצה לשאול אותך שאלה, כי זה מעניין. אם אתה רוצה, אז תשאל. אני כן, אני יודע, זה כמו לאכול לחם, פירה בפה לחם. כן. תגיד לי. בבקשה, בדיוק כמו פירה בלחם. בול. אומר בנט בעצם, בנט הלבין את רם היום בדבריו. כי הוא אמר, יש אופציה להקים ממשלת ימולה, יש... אבל הוא לא אמר סמוטריץ', הוא אמר תוריד את שר מהעץ, הוא לא אמר תוריד את סמוטריץ'. לא, אמר צריך להוריד מישהו, כן? אתה יודע למה נתניהו ובנט והליכוד לא מדברים וימינה לא מדברים? הם מפחדים שישאלו אותם על רם. כן. כולם כאילו, רם הם כאילו זה. לא הרגשת שהנאום של בנט היום היה נאום עם מסרים של יאיר לפיד? כן, שהוא אומר, לא ניתן למדינת ישראל להיות בת ערובה. מה זה? זה טרמינולוגיה של אבתיסאם. כן. אני פשוט חושב על אירועי עבר פעם, אתה יודע, אתה חושב על זה, כמה כעסו על ראש ממשלה שאמר דין נצרים כדין תל אביב, ואחרי זה עשה משאל וכו'. נו. פתאום, לא, אני ישבתי פה באולפן, לא אני, כן. בועז גולן, ואני שמעתי מה בנט אומר. בנט אמר, אני לא יושב תחת לפיד, אני לא הולך לממשלת שמאל, הוא הולך, זה ממשלת שמאל. ברור. זהו, נקודה, נגמר. כן. הוא החליט, נכון, הפור נפל. נכון, אבל שלדעתי היא לא תקום. אני רוצה, בדיוק, אני רוצה לגבות את עינון, אני לא יודעת איך הם מסתדרים. זה עכשיו נורא חלומות ורודים, וכאילו רצון, וכל אחד מנסה לחבר את השני, והם בחדרי חדרים שם מדברים, ועם יועצים והכל, ומנסים כבר, הם כבר מחלקים שם, שמעתי היום, התחילו כבר לחלק שם עתיקים, כאילו מי... ברור, ברור. באמת? אבל איך זה מסתדר שם עם כל האירוע? לא יקום, לא יקום ולא יהיה. אני אשאל אותך שאלה, אתה חושב שהילד שקד תעשה את המהלך הזה, היא תלך לדבר הזה? בלית ברירה. תראה, את בנט אני מבין, כי הוא הולך לקבל תפקיד ראש ממשלה, אז גם אם הוא, אתה יודע, 24 שעות ראש ממשלה, יש לו ברזומה, היה ראש ממשלת ישראל, אוקיי, הרוויח משהו, אבל באיילת... היא גומרת את מעמדה בימים. בשביל מה? מה היא מקבלת? כן. מה... טוב, זה יהיה מעניין, אנחנו הולכים לשבועיים מאוד מאוד מעניינים. עוד מעט, אנחנו כולנו מחכים עכשיו להצהרת ראש הממשלה, שהיא תגובה להצהרת... אני אגב אתן הצהרה יותר... אתה תיתן, כן, אבל זה אתה ראש הממשלה, חליפי. אגב, הערכה שלי ששקד ממש לא תמהר להיכנס לממשלה כזו, לממשלת השינויים, כן? גם בנט אגב לא רוצה. זה דבר שמבחינה... מבחינת הקריירה הפוליטית שלה, פשוט יכול להוריד אותה. בנט הוא כמו פרפר בדרך לאש, והוא יודע שהוא הולך להישרף. לגמרי, הוא פשוט, אתה לא כמו במבי. הרכב נוסע, עומד באמצע הכביש, הרוטים סנדרים. הוא לא יכול לסרב, הוא יודע, אני הולך להישרף. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה, קרה דבר מעניין. עכשיו בבקשה.
כן, אני, בוא, אני תמיד לא אוהב שאת, תראה, אני ממש, כשאני איתך, אני נבוך את שניכם כאלה צעירים. תראה, אם אנחנו, אני שואל, ככה, היום בית המשפט בתל אביב שחרר את שני החלאות שהיכו את הרב מאלי. כי הוא אמר שזה לא על רקע גזעני. אז מה זה היה, על רקע רומנטי? הם היו צעירים, מה שקרה זה תקפו אותו צעירים. הם התאהבו בו? לא. הם צעירים והוא מבוגר. זה על רקע על הגיל המתקדם שלו. על רקע גילו המתקדם הם תקפו אותו. כאילו אנחנו באים, פתחנו את התוכנית בסיפור של שרה חלימי, שנרצחה, אונתה נרצחה, והשופט קבע שבגלל שהוא ישן קנאביס לפני גרס, אז הוא לא אחראי למעשיו. יפה. זה תקדים בינלאומי, יותר תקדים אפילו מסיקור אוהד. תגיד לי, עכשיו... אז מה אתה רוצה? מה אנחנו? אבל הנה. אם ישנת לפני איזה קנאביס, אז אותו דבר... לך תרצח. אם שיקור, עשית תאונה כשאתה שיקור, אז למה מרשיעים אותך? נכון, מה אתה, אתה אשם? וואי, זה ממש הדוגמה המדויקת, זה תאון ממש יפה. האמת שהפקליטה פה אמרה את זה, היא אמרה, היא אמרה בצרפת, אז זה לא... ברגע שאתה שותה משהו, אלכוהול, אז אתה כאילו ככה, אז זה לא משנה. כאילו, לקח את האחריות, כי אתה יודע מה הכנס. נכון, אז מה הבדל עם קנאביס באמת? עם קנאביס, שזה, באמת, אני לא מכיר בהיסטוריה של המשפט, מישהו שכאילו בגלל אישון קנאביס על גרס, יוצא מרצח ועינוי. הוא עינה אותה וזרק אותה מהדירה שלה. כל זאת מדובר ביהודיה. והוא במוסלמי. יפה. אז קיבלת את התשובה, אבל זאת הייתה השאלה. כולנו מחכים לנאומו של ראש הממשלה, וכאילו שייכנס לך לתוך... הוא אמור היה לעלות לפני 4 דקות. אבל אתה יודע, מה יש לכם בפטריוטים חוץ מזה? תראה, אנחנו מדברים היום בפטריוטים קודם כל על הצהרה של בנט, אחר כך הצהרה של נתניהו. אנחנו נדבר, בואו נראה מה צייצתי. אנחנו מקווים שנתניהו יעלה עד אז, שיהיה לכם על מה... כן, כן, זה יקרה, תכף זה יקרה. לפי הציוד שלי, בוא נראה. נאומי הבכורה היו לנו של גלי דיסטל ו... נאום יפה היא נתנה. כן. נתנה היה נאום יפה. ושל אבי מעוז. מצב הכלכלה, כלכלה פורחת. תראה, הוא נכשל בקורונה, הוא נכשל בכלכלה, הוא נכשל בביטחון, הוא נכשל מול הטרור, הוא נכשל מול איראן, הוא נכשל ביחסי חוץ, הוא נכשל מול מדינות ערב. הוא חייב ללכת. אני שואל את עצמי, איך יאיר לפיד ומר בנט, שאני מעריך אותו, אבל לפיד לא. איך הם אמורים להתמודד עם ממשל, עם ממשל ביידן? היום אמר לי בראיון ברדיו, ראש ג'יי סטריט בישראל, שהם תומכים באמברגו, באמברגו חלקי, על העברת נשק לישראל שמשרת את צהל ביהודה ושומרון. כי זה, הוא אמר את זה. ג'יי סטריט? כן, ג'יי סטריט. אשכרה, כן, זה מה שהם כן, אמרו. הוא אמר, לא אמברגו כללי, לא על ה-F-35, אבל אם אתם עוד משתמשים... לא ג'יי סטריט. לא, לא, ג'יי סטריט. ג'יי, ג'יי, כמו ג'יי לנו. אוקיי. אוקיי? אז אני תוהה איך בנט ולפיד התמודדו, הרי אנחנו הולכים להסכם עם איראן. איך הם מתכוונים לעמוד מול האמריקאים? מה הם עומדים לעשות כשמאבדים את אשכרה? נתניהו הוא נשק אסטרטגי של מדינת ישראל. יש לנו הרבה ביקורת עליו. הרבה על ההתנהלות ועל הטרללה ועל זה. לא, אבל אם בנט הוא ראש ממשלה, הוא ראש ממשלה ימני. לא, אבל הוא ראש ממשלה ימני בלי הידע המדיני והיכולת ניווט של ראש הממשלה. אבל יהיו לו יועצים, אראל. כן, יהיו לו יועצים נהדרים. יהיו לו יועצים תותחים. רמטכ"ל לשעבר. אגב, מי היועצים התותחים שלו? טל גנץ, מי היועצים הגדולים של בנט? הרבה בזכות יועצים. כן. אנחנו נדבר על זה שיהודים נוקמים עכשיו בערבים. שזה, אני לא אוהב את זה. גם אני מאוד לא אוהב את זה. וכתבתי נגד זה, וזה חרפה להקוץ סתם. קיבלת הרבה לייקים? לא. לא, כן, בעצם בסדר. כן? כמה? לא, אני רוצה לבדוק. אני לא מקבל כמוך. תשמע, אתה מלך הטוויטר. אנחנו עושים את זה לשם שמיים, אבל מדי פעם, אם יוצא, בודקים כמה. הנה. חברים, אנחנו עוברים לשמוע את הצהרת ראש הממשלה, מיד אחרינו ינון מגל. ראש הממשלה שאחריו. ערב טוב לכם, אזרחי ישראל. בכל הסערות הפוליטיות שפוקדות אותנו, אני ממשיך לעבוד למענכם, אני יכול להגיד, רוב הזמן סביב השעון. היינו הראשונים לצאת מהקורונה, אנחנו גם הראשונים לקדם את גל החיסונים הבא, הראשונים בעולם. הייתי צריך לדבר הרבה שיחות עם מנכלי פייזר ומודרנה ולהתגבר על מכשולים מבית, אבל עשינו זאת. היום נתבשרנו גם שהורדנו את האבטלה מתחת ל-10%, להצלחה יוצאת מן הכלל, ואנחנו ממשיכים לפעול כל הזמן נגד איראן וגרורותיה. רוב הציבור רוצה שנמשיך בדרך הזאת, אני יכול להגיד לכם, רוב הציבור רוצה שאני אמשיך להוביל את המדינה בראש ממשלת ימין יציבה ואמיתית. ואני מבקש כאן להודות להמוני אזרחי ישראל על התמיכה הזאת, שהיא נעשית כל הזמן מול סביבה כל כך עוינת והתקפות
חוזרות ונשנות, אני מאוד מאוד מעריך את זה, ואני מאוד מודה לכם. הציבור נתן לימין 65 מנדטים כדי שנקים ממשלת ימין יציבה, ממשלה שתדאג ותמשיך לדאוג לכל אזרחי ישראל, בלי יוצא מן הכלל. עכשיו שמעתי את נפתלי בנט. בניגוד לטענות שלך, נפתלי, אתה עושה הכל כדי לא להקים ממשלת ימין. אתה עובד רק על אפשרות אחת. אתה מוכן לעשות הכל, אבל הכל, כדי להיות ראש ממשלה עם 7 מנדטים. והדרך היחידה שלך לעשות זאת היא לעמוד בראשות ממשלת שמאל של לפיד, מרץ ועבודה, ובתמיכת המשותפת. עכשיו, אתה קורא לזה ממשלת אחדות לאומית. איזה מכבסת בילים, איזה ניסיון שקוף להונות את הציבור. כי בפועל זה ממשלה עם 50 חברי הכנסת של שמאל ושמאל קיצוני. יחד איתך כראש סיכה, ראש סיכה, עם 7 מנדטים, דבר שלא היה בתולדות המדינה. זה פשוט יריקה בפרצוף של הדמוקרטיה. זה כמובן יריקה בפרצוף של ההתחברויות המפורשות שאתה נתת, שלא תשב עם לפיד ולא תשב עם השמאל. אתה לא רק אמרת את זה, אתה חתמת על זה באופן דרמטי, על מסמך בערוץ 20, זה היה רק לפני כמה ימים. אתה גם התחייבת שראש ממשלה, אמרת, לא יכול לכהן עם 10 מנדטים, כי כך אמרת, זה לא דמוקרטי ולא מוסרי. מילים שלך. ואיך אפשר בכלל להתייחס לדברים האלה, לדברים שאתה אומר, שאתה פשוט מטעטע בציבור וסותר ב-100%, ב-180 מעלות, דברים שאמרת, אתה קורא לעצמך ימינה, אבל בפועל אתה הולך שמאלה. ממשלת השמאל שתקים לא תוכל לעמוד אפילו יום אחד מול הלחצים הבינלאומיים נגד ההתיישבות ונגד חיילי צה"ל והמרוץ להסכמים המסוכנים עם איראן. היא לא תוכל לעשות אפילו רפורמה אחת שהימין רוצה בה. אפילו אחת. הרי מי ייתן לך את זה? מרב מיכאלי? ניצן הורוביץ? מי? חברות הכנסת של מפלגת העבודה? זאת תהיה ממשלה פריטטית משותקת. אני חושב שנפתלי בנט מסרב לתמוך בפתרון היחיד לפלונטר הפוליטי שלא כרוך בחיסול הימין, בחירות ישירות לראשות הממשלה. אני חייב להגיד, נפתלי, אתה לא ניהלת איתנו מסע ומתן. אתה רק דרשת רוטציה. פעם אחר פעם, זה כל מה שרצית. דרשת רוטציה. ועכשיו אתה בסך הכל מנסה למשוך זמן, כולל בשיחות, במסע ומתן כביכול, בזמן שהמנדט אצלנו סגר את הדיל עם לפיד על ממשלת שמאל ושמאל קיצוני. אתה גם מתאמן. אתה אומר, שמעתי אותך אומר את זה. מה אתם רוצים ממני? אני מוכן להקים ממשלת ימין. תביאו את סמוטריץ' ותביאו את גדעון. אבל יש פתרון כאן לפנינו, שלא תלוי לא בסמוטריץ' ולא בגדעון. פתרון שפשוט שהציבור יקבע מי יהיה ראש הממשלה. והפתרון הזה תלוי רק בך. אם אתה תצביע בעד, יהיה לנו רוב לזה. אבל גם את זה אתה לא רוצה לעשות. אתה אומר ככה, אם הליכוד יכשל, נקים ממשלה עם השמאל. אבל אתה הרי המכשול שמונע את ההקמה של ממשלה של הליכוד. כי אם אתה באמת היית רוצה להקים ממשלת ימין, שבו שהציבור, רוב הציבור רוצה בה, היית תומך עכשיו בבחירה ישירה לראשות הממשלה, בלי לפזר את הכנסת. ולא היית אומר שאתה תתמוך בבחירה ישירה בסוף התהליך, כפי שאמרת היום, כי אתה יודע יפה מאוד שזה יהיה מאוחר מדי. אתה יודע שאתה תבוא ותגיד, הייתי מוכן לתמוך בבחירה ישירה לראשות ממשלה, אחרי שכבר הקמתי ממשלת שמאל ואני ראש ממשלה, ראש ממשלת הסיכה וראש ממשלת שמאל. זה פשוט הונאה. לעומת זה, בבחירות ישירות לראשות הממשלה, מי שיבחר יקים אוטומטית ממשלה, כמו שנהוג בדמוקרטיות רבות בעולם. זאת אומרת, הוא לא זקוק לאישור הכנסת, הוא מקים אוטומטית בממשלה, וזה בהרבה מאוד דמוקרטיות, מיפן וניו זילנד ועד נורווגיה ופורטוגל ועוד אחרים. רוב הציבור ורוב עצום בקרב התומכים שלך, נפתלי, רוצים בזה. וזהו הפתרון הדמוקרטי היחיד, בניגוד גמור למעשה
האנטי-דמוקרטי וההזוי שאתה מנסה לעשות יחד עם לפיד, בתמיכת תקשורת השמאל, להקים ממשלת שמאל עם ראש ממשלה של 7 מנדטים. לפני שנה אמרת, אני מצטט, צריך לשמוע את זה, נתמוך בבחירה ישירה כי זו הדרך היחידה למנוע עוד בחירות. כלומר, למנוע את פיזור הכנסת ובחירות כלליות חדשות. אז מה השתנה? כלום. רק שאתה מוכן לעשות הכל כדי להיות ראש הממשלה, ראש ממשלת השמאל, ובחיבוק השמאל. ממשלה כזו תקרוס תוך זמן קצר, ודווקא היא תביא לפיזור הכנסת ולבחירות כלליות חמישיות. אבל אותך זה לא מעניין. אתה מוכן לעשות הכל כדי לממש את האמביציה האישית שלך לכוח ושררה, שהיא חסרת גבולות, ואני חייב להגיד, היא חסרת כל תמיכה ציבורית. הכל כדי להיות ראש ממשלה עם 7 מנדטים, גם אם זה לכמה חודשים, גם אם זה בראשות ממשלת שמאל, וגם במחיר של חיסול הימין. אז אני מבקש ממך בפשטות, תפסיק לתעתע בציבור, תפסיק לשחק משחקים, תבטל את הדיל האנטי-דמוקרטי שלך עם לפיד, להקים ממשלת שמאל בניגוד לרצון העם ורצון הבוחרים שלך, תתמוך מיד ועכשיו בבחירות ישירות לראשות הממשלה. רק אז אפשר יהיה לקרוא למפלגה שלך ימינה ולא שמאלה. אני אשמח לקבל שאלות מכן. תודה רבה. אופק חדד, ערוץ 12. שלום אדוני ראש הממשלה, שאלה ראשונה, מה בעצם הטענות שלך מול בנט? הרי הוא נתן לך את האצבעות, הצביע עם הוועדה המסדרת, אתה לא מצליח לשכנע את בצלאל סמוטריץ' לשבת עם רע"מ, שאגב אתה הצהרת בפירוש שלא תשב איתם גם לא בהימנעות. זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אתה אמרת אדוני, ציטוט, לא מחליפים שיטת בחירות כמו גרביים, אבל אתה לא מצליח 4 פעמים להקים ממשלת ימין, וכדי למנוע את החלפתך, רגע אחרי בחירות, אתה בא לשנות את השיטה. כן, שאלה ראשונה ששאלת בבקשה, אופן, תחזור, פשוט לא היה לי את... אין בעיה. כן. מה הטענות מול בנט, אני מנסה לזקק אותן ולהבין על מול העובדה שהוא בא והודיע רשמית, האצבעות הן לרשותך של ימינה, 2, הצביע עם הוועדה המסדרת, ואומר היום שוב ושוב, אתה זה שלא מצליח להביא לא את סמוטריץ' להתקפל ולא את גדעון סער לממשלת ימין. כן, בנט עוסק בהרבה תעתועים, הוא כביכול הצביע עם הוועדה המסדרת, אבל ביד אחרי זה, בהצבעה שהייתה בתוך הוועדה המסדרת, הוא הצביע עם השמאל. הטענות שלי נורא פשוטות. אין לנו אפשרות, אנחנו לא צריכים ליפול על הדופן הימני ועל הדופן השמאלית. אנחנו לא צריכים לא את את בצלאל סמוטריץ' ולא את גדעון. יש לנו נתיב ברור להקים ממשלת ימין. וזה לפתור את הפלונטר, את המוצא הזה, לא בדרך אבסורדית ולא דמוקרטית של המלכת ראש ממשלה עם 7 מנדטים. אין דבר כזה, לא נשמע דבר כזה, זה אנטי דמוקרטי. אלא פשוט להצביע לבחירה ישירה. בנט יכול לעשות את זה, הוא דיבר בזכות הבחירה הישירה. זה הדרך, הוא אמר לפני שנה שזה הדרך לצאת מהפלונטר הפוליטי, וזה נכון, זו הדרך לצאת מהפלונטר הפוליטי. אז בבקשה, יועיל נא להצביע, אני אומר לך שאם הוא מצביע יהיה לנו רוב. יש לנו רוב בכנסת לעשות משאל עם מהיר לראש הממשלה, אתה לא צריך בחירות כלליות, אתה לא צריך לפזר את הכנסת, ואני מאמין, ורוב הסיכויים, וכולם יודעים את זה, שרוב הציבור רוצה בי כראש ממשלה. זה לא מובטח. אבל הסיכויים טובים מאוד. אם רוצים להקים ממשלת ימין, ולא רוצים לעמוד בראש ממשלת שמאל, עם קומץ מנדטים כראש סיכה, זה הדבר הדמוקרטי לעשות. לכן רוב הציבור תומך בזה. לכן המצביעים של בנט תומכים בזה. ולכן זה הדבר הנכון לעשות. הטענה שלי מול בנט, הוא נתלה פעם בסמוטריץ', פעם בגדעון, כשיש לנו באוטוסטרדה לפתרון דמוקרטי הוגן של הערכתי, ולא רק להערכתי, יביא להקמת ממשלת ימין. את זה הוא לא רוצה. כי תאוות השררה שלו, הרצון להיות, אתה יודע, לפעמים אני חושב, אולי ניתן לו סוף שבוע בבלפור שיהיה שם, וכבר ימצא את הרצון הזה, את התאווה הזאת, אבל שייתן לציבור להחליט. תן לציבור להחליט. תן לציבור להחליט. מה אתה כל הזמן מחפש ומתחפש וכל מיני דברים אחרים? תן לציבור להחליט. אני מוכן להעמיד את עצמי אל מול הציבור. מול כל מרולמה, בנט, לפיד, בני גנץ, מי שהם רוצים, שיביאו. תן לציבור להחליט מי יקים את הממשלה. אתה יוצא מזה במכה אחת, כי החוק המוצע, כמו במדינות רבות אחרות, שמי שהוטל עליו להקים את הממשלה,
מקים אותה באופן אוטומטי, הוא לא צריך רוב בכנסת. לא צריך רוב בכנסת. זה נהוג בהרבה מאוד דמוקרטיות. זה מוציא אותנו מהפלונטר בצורה הכי נכונה, הכי הגונה והכי דמוקרטית. אני מצפה מבנט שיתמוך בזה. הוא בשום אופן לא רוצה לתמוך בזה. כל השאר זה היה מכבסת מילים. הוא רק רוצה להיות ראש ממשלה, ראש ממשלת שמאל. אדוני ראש הממשלה, כמוצא אחרון, אתה שולל חד משמעית את האפשרות שתיתן לבכיר אחר מהליכוד לעמוד בראשות ממשלה שתקום, או שאתה בכל זאת שוקל זאת, ואתה קורא לנפתלי בנט שלא להקים ממשלה שאתה מגדיר שמאל, אבל השותפים לה מגדירים ממשלת אחדות, בעיני אזרחים רבים היא כנראה לגיטימית ועדיפה על בחירות, כלומר מבחינתך, כל עוד אתה לא עומד בראשות הממשלה, על ישראל ללכת שוב לבחירות? לא כל עוד אני לא עומד. אני אומר להפך, תני לציבור להחליט מי יעמוד. מה זאת אומרת? עושים כאן דבר לא דמוקרטי. כמה אנשים בציבור, את חושבת, הצביעו בעד ממשלת השמאל הזאת, ואי אפשר לחבס את המילים הזה. לפיד, העבודה, מרץ ותמיכת המשותפת, זה בלוק ענק של כמעט 50 מנדטים, שזה שמאל. אז אומרים ממשלת אחדות לאומית, יש שם צ'ופצ'יק ימני קטן. מה, אתם עובדים על מישהו? אחד. שתיים, מי יקבע את הדבר הזה? מי יקבע איך יהיה, איך הדבר הזה ייראה ויהיה, כן? מי יקבע מי יהיה ראש הממשלה? אני קובע? לא. אני לא אומר, להפך, אני מעמיד את עצמי לבחירה דמוקרטית. הרי אמרתם שיש פה משאל עם על נתניהו. כך אתם אומרים. אני לא נוהג לדבר על עצמי בגוף שלישי, אבל במקרה הזה אני מצטט אתכם. זה משאל עם עליי? בבקשה, תשימו אותי במשאל עם. תנו לציבור להחליט. אני לא קובע בשבילו. הוא יכול להחליט להטיל את זה על מישהו אחר. ואז מישהו אחר יקים, אני אקבל את התוצאה באהבה. ולכן יש פה פשוט ניסיון לעקוף את רצון הציבור. אני אשאל אותך שאלה. כמה אנשים, זה פשוט שאלה, תשאלו את עצמכם, זו שאלה בדיבה. כמה אנשים הצביעו, היו מוכנים להצביע מראש לממשלה הזאת, שעכשיו הם מנסים להקים, ממשלת התעתועים הזאת, כשהם יודעים שיש 50 מנדטים של השמאל, ועוד צ'ופצ'יק, ראש ממשלה, סיכה מהימין. מה פתאום? אף אחד לא היה מצביע בשביל זה. אין רוב לציבור לזה. תנו לציבור להחליט מי הוא רוצה שיניג את ראשות הממשלה. כן. אדוני, תוכל רק להשיב לשאלה הראשונה שלי, אם אתה שולל חד משמעית את האפשרות שתיתן לבחיר אחר מהליכוד לעמוד בראשות ממשלה? אני חושב שאתם יודעים יפה מאוד ש... כך אני זוכר לפחות, שכמיליון אזרחים הצביעו לליכוד בראשות נתניהו, בהנהגת נתניהו כראש ממשלה, ועוד כמיליון הצביעו באופן בלתי ישיר למפלגות שהתחייבו על כך. ואני מציע לנסות לקיים, לכבד את רצונם. כן, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, עושה רושם שהערב האפשרות להקים ממשלה נוספת בראשותך יצטמצמו משמעותית. במידה והליכוד תשב באופוזיציה, האם אתה תהיה יושב ראש האופוזיציה? שאלה שנייה, האם גדעון שר קיבל פנייה רשמית מכם להצטרף אל הקואליציה, ואם כן, מה הוצע לו? סליחה? האם גדעון סער התנהלו מולו ומול תקווה חדשה מגעים ישירים? במידה וכן, מה הוצע לו בשביל להצטרף להם? האם דיברו איתם? בוודאי, מדברים כולם. אבל לדעת מה הוצע לו. אני חושב שאין טעם לדבר על אופוזיציה. אני יודע שחלק גדול כאן מהאנשים מייחל לזה, אם כי רוב הציבור לא מייחל לזה. אבל אני חושב שיש מוצא אחר, וזה בחירה ישירה. בחירה ישירה תיתן מנדט למי שיזכה לרוב להקים ממשלה, מישהו ישחט על ידי מפלגות קטנות, זה דבר פשוט, דבר טוב, דבר דמוקרטי. כן, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, בהמשך לשאלה, האם במידה מסוימת אם לפיד ובנט הרכיב ממשלה, האם זה ייראה ככישלון מבחינתך, ותיזום באופוזיציה בחירות לתפקיד יושב ראש הליכוד? ושאלה נוספת, אם בנט ולפיד יקימו ממשלה שתתמך לידי רע"מ, האם זה פשיטת רגל מוסרית מבחינתך? תראה, אנחנו לא בנינו על התמיכה של רע"מ, בניגוד למה שאומרים, אנחנו לא רצינו את זה. אנחנו כן ביקשנו את הסיוע של כל המפלגות, ואת זה עשיתי ב-24 שעות האחרונות, לבחירה ישירה. ואם בנט יתמוך בזה, יש רוב לבחירה ישירה של הממשלה. איזה הצדקה יש לו לא ללכת לזה? איזה הצדקה? חוץ מהאמביציה האישית להיות ראש ממשלה. אין שום הצדקה, לא קיים דבר. לא קיים דבר כזה. אבל האם ממשלת לפיד בנט בתמיכת רע"מ, זה מבחינתך דבר פשיטת רגל מוסרית? אני חושב שזו ממשלה רעה מאוד למדינת ישראל. אני חושב שהיא לא תעמוד, היא לא תוכל להגן על היישובים, לא תוכל להגן על חיילי צה"ל, לא תוכל להתנגד למהלכים שהולכים לקרות עם איראן, ולא תוכל להביא אפילו רפורמה אחת שהימין רוצה בה. שום דבר. אז אני חושב שזו ממשלה רעה. ומה שיש כאן זה ניסיון פשוט לעוות את הדמוקרטיה ולעוות את רצון הבוחר. אין רוב בציבור שרצה בממשלה הזו. כן, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, אם למרות כל מאמציך להרכיב ממשלה לא תצליח במשימה הזאת,
האם אתה מתכוון לכהן כיושב ראש האופוזיציה, או שמה לפרוש מהחיים הפוליטיים? אני לא פורש, אני ממשיך להיאבק, ואני מאוד מקווה שהשכל הישר יביא לכך שנוכל ללכת לבחירה ישירה שתיתן לציבור להחליט מי יהיה ראש הממשלה. מה שאני מנסה להבין זה, למה לא? למה לעשות את השעטנז הזה? את ממשלת כלאיים הזאת, שכל אחד מבין שהיא לא תחזיק מעמד ושהיא תהיה משותקת ומשתקת, רק כדי לספק את תאוות השררה של נפתלי בנט? מה זה הדבר הזה? איזה מין דבר זה? תכהן כיושב ראש האופוזיציה? סליחה? תכהן כיושב ראש האופוזיציה? מקווה מאוד שלא נגיע לשם. אבל אם צריך, אתה יודע, אנחנו נועדנו למאבק כנראה. כן, בבקשה. כן. אדוני ראש הממשלה, אם אתה כועס על בצלאל סמוטריץ' שלא הולך איתך עד הסוף ותוקף את מנסור עבאס ואת מפלגת רע"מ, והשאלה השנייה, כמי שטוען שתוקפים את משפחתו של, שלך, לא שמענו תגובה שלך על כך שפעילי הליכוד תוקפים את רעייתו של, וביתו גם, של חבר הכנסת אלקין. אני נגד התקיפה אישית של כל אחד. אני חושב שאפשר לתקוף פוליטית, אבל בטח לא צריך לתקוף אישית, ובטח לא בני משפחה. לגבי, מכל מקום שהוא, וגם לא את בני משפחתי, וגם לא הדברים הנוראים שעושים לבני משפחתי. אז בוודאי שזה עיקרון שצריך לחול על כולם, גם לגבי התקפות שמכוונות אליי. לגבי השאלה השנייה, הבית, אני לא באתי להקים ממשלה שמבוססת על רע"מ. לא באתי. מה שאני רוצה עכשיו זה להביא קואליציה של 61 ואפשר יותר, להביא את החוק של הבחירה הישירה. ואין שום בעיה לעשות את זה. הבעיה היחידה זה נפתלי בנט, שמחבס מילים ואומר, טוב, אני אתמוך בבחירה ישירה, אחרי שאני אקים, קיים את הדיל שלי להקים ממשלת שמאל. כן? קודם כל אני אדאג לא לעשות את זה, כי זה הנתיב האמיתי להקים ממשלת ימין. ואני אגיד ללפיד, ואני כמובן אבוא, ואגיד, הייתי מוכן לדבר הזה, אבל מציתי את האפשרות האחרת, כלומר, ללכת לדיל עם לפיד להקים ממשלת שמאל. מחבסת מילים, פשוט שקר, שקר גס, די שקוף, כן. ראש הממשלה, בנט האשים אותך שאתה חושב שלחו את תלמיד שטיפס על עצים גבוהים מדי, אמר שאתה לא מוכן להציע שום פשרה לגדעון סער, ואתה רוצה רק בחירות חמישיות. האם אתה חושב שעשית באמת הכל בשביל לגרום לגדעון סער לחזור? כן, ברור, קראנו לו לחזור. 400 מנהיגי הליכוד, כן, 75 ראשי ערים, ראשי סניפים, מאות ראשי סניפים, בתמיכתי, בברכתי, קראו לו לחזור, אני אישית קראתי לו לחזור, ודאי, סבכנו, היה יכול לבוא, אבל זה היה כמובן עניין שלו, אבל אני רוצה להגיד שכרגע, הפתרון שאנחנו מציעים, עוקף בכלל את הבעיה הזאת, עוקף את הבעיה של סמוטריץ', עוקף את הבעיה של בנט, הולכים ישר, נותנים לציבור להחליט, מה יכול להיות יותר דמוקרטי מזה, מה יכול להיות פחות דמוקרטי, ממצב ש אדם שיש לו 7 מנדטים, שיתחייב הפוך, לעולם לא ללכת עם לפיד, תחת לפיד, שיהיה ראש ממשלה בהמשך, וללכת עם השמאל, שחתם על זה בציבור, מה יכול יותר דמוקרטי לבוא אחר כך להפוך את הקערה על פיה, ורק בגלל שהתקשורת לא רוצה לחסות את זה, ולא להגיד, לראיין אותו ולשים לו מול הפרצוף, את השקר הגס הזה. אף אחד לא מוכן. זה בסדר, מוכנים, איך אומרים, לחבק, בכל דבר, לקרוא לזה, לחפש מילים, ממשלת אחדות לאומית, גוש השינוי, זה גוש השיסוי, אם בכלל. זה מוכנים, אבל זה אנטי-דמוקרטי, זה מעשה נכלולי, וזה מעשה לא ראוי. מדינת ישראל רוצה משהו אחר, והדרך להביא את המשהו אחר הזה, זה בבחירות ישירות לראשות הממשלה. כן. שחר גליק, גלי צהל, אדוני ראש הממשלה, דבר ראשון, האם תהיה מוכן שמישהו כלשהו במערכת הפוליטית יהיה לפניך ברוטציה? ושאלה שנייה, מיקי זוהר אומר השבוע, אנחנו מפנימים שהליכוד בדרך לאופוזיציה, האם אתה מסכים עם הדברים הללו? טוב, אנחנו עושים הכל כדי שלא נהיה באופוזיציה, כפי שאתה רואה, ואני חושב שאנחנו צריכים ללכת בנתיב הזה, שקובע מי יהיה ראש הממשלה, לא מי יהיה ראשון, מי יהיה שני, אלא פשוט תן לציבור להחליט מי יהיה ראש הממשלה. אולי זה יהיה עדי, אולי זה יהיה מישהו אחר, אבל תן לציבור, ממה הם כל כך חוששים? ממה הם כל כך חוששים? הרי הם חזרו ואמרו והסבירו שהציבור לא רוצה אותי. בסדר, אולי כן, אולי לא. ממה הם חוששים? בואו נלך לבחירות ישירות ונראה את התוצאה. כן, בבקשה. שאלה אחרונה. אתה גרמן, מקור ראשון. אדוני ראש הממשלה, האם בשום תרחיש לא תשקול אפשרות להתמודד על נשיאות המדינה? לא. לא, אמרו לי, האם ויתרת על הנשיאות? לא ויתרת על הנשיאות, מעולם לא רציתי אותה, ואני לא רוצה בה עכשיו. זה לא רלוונטי, זה לא על הפרק. נכון. תודה רבה. תודה רבה, תודה לכם.